מה אני יכול לשמח אותך? מה החלום שלך? לא, יש לי גיטרה שאני רציתי לקנות לפני, כאילו למדתי להשתחרר ורציתי לקנות איזה גיטרה. Which guitar? אקוסטיק, גיבסון? כן. פצוע, שאנחנו הולכים אליו נלחם ונפצע בעזה, הוא רוצה גיטרה של גיבסון המינגריד. כמה זה עולה? אוי. 16.8. וואי וואי וואי, תביא אני לוקח. זה גיטרה של 17,000 שקל. אח שלי, הולכים לשמח חייל שנפצע בעזה, ושום דבר לא יעצור אותם. אצל הסבתא באלעד. יש איזה חייל שנפצע בעזה. יש לו שתי ילדים אצל הסבתא באלעד, ואני רוצה מיד לשלוח להם נטנדו סוויץ' ומשחקים באלעד לבית של הסבתא. אני שולח לך בוואטסאפ, טלפון, אני רוצה שתוך חצי שעה זה יהיה אצלם בבית. ושהשליח יגיד שזה מאבא ואימא שאוהבים אותם. שלוש משחקים, מריו. לגיל, בן כמה הוא? כן? מאוד. את מריו? כן. אז יש מריו לגו? שלוש סוגי מריו. שלוש סוגי מריו הכי טובים שיש. זהו. הכי טובים שיש. קיבלת. קיבלת. איזה חיוך. תגידי, יש על החיוך שלו? איזה חיוך. זה בשבילך. אני יודע מתנה. אנחנו כאן בכנרת. קיבלנו בקשה ממשפחה שלא יצאה מהחדר במלון מחרדות. הם אמרו לי, אמא, אנחנו לא יוצאים מהמלון. אבל הם יוצאים רק לדברים מיוחדים, אז הבאנו להם סירה שיעשה להם קצת רוח טובה. אהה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 ה
אני מרגישה שבת מאה, נשמעת לך. מה שאמרתי החודש. אז בעזרת השם, את צריכה להגיד לי שתזמין אותי לסעודת הודעה. איזה... כל מה שאתה רוצה אתה יכול לבקש. הבאתי לאח שלך אייפד. אתה רוצה אייפון? אתה רוצה פלייסטיישן? אקסבוקס? איזה פלייסטיישן? קיבלת, אני עכשיו מבין. איפה שי? אתה יודע מה הבאתי לך? אתה יודע מה הבאתי לך? אני לא מאמינה. מה ביקשת? יואו. מה ביקשת? סוני 5. ומה הבאתי לך? סוני 5. וזה עוד שלט. ובעזרת השם תרגיש טוב. אמן. איזה שלום רצית? חכה מקצועית. למה אתה צריך חכה? כי אני מאוד מאוד אוהב לדוג. יואו! לא האמנתי, תודה רבה לחכה הזאת, לא האמנתי לחכה כזאת מטורפת, תודה רבה. אני רוצה שאתה תגיד לי מה שאתה רוצה. אתה יודע מה זה אייפד? זה נטנדו? סופר מריו? אתה אוהב פליימוביל? אתה רוצה נגן? מה? שאתה יכול לנסוע עליו בפנים? אני לא יוצא מהבית חולים עד שהג'יפ הוא אחי. הוא לא רצה כלום, הוא היה בעצבות, אבל בסוף יצאנו והוא קרא לנו חזרה והוא רוצה ג'יפ. אי אפשר לעמוד, אי אפשר לעמוד מנגד, אתה יודע. וואי, וואי. אתה מוכן? זה מאוד מאוד כבד. תראה איזה ג'יפ הבאתי לך. אתה תוכל? היה לו חלום של כמה וכמה שנים שיהיה לו ג'יפ ממונע. מתוך חלום, קשה לי לתפוס. לא, זה לא יאמן. מה קורה היום? Anything. פמוטים? תעשה וידאו, אני פה נמצא ליד אישה מאוד מאוד יקרה שקוראים לה יפה, ויותר מזה יש לה בעל מדהים שסובל ונלחם עבור המדינה. וואו, תראי איזה פמוט הכי יפה שיש בחנות. תקשיב, תארוז לי את זה בבקשה יפה, תשים את זה בקופסה, השליח בדרך אליך. עם ישראל חי, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו?
להציל אנשים, אל תבואו, שחס ושלום לא יקרה לכם כלום. אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה היה החלום שלך לבר מצווה? אני לא יודע איך שאתה אומר לי. את שואלת על השם מגדדה, שדה רבה לקרובלינסקי? כן, בטח. זה מה שאתה רוצה? יש חנות באופקים? פתוח עכשיו? כן. בוא לחנות. בוא. נשמע. סט והגדת, תביא לו. איזה עוד ספרים רצית? אחד כזה. זה גם? קח את כל הסט. מה אתה רוצה? תבחר גם איזה ספר. זה מדהים שהם רוצים רק ספרי קודש. אני מכיר את זה. הם פשוט צדיקים. 47 יום מסתובב. לא ראיתי כאלה פרחים. כמו שהיא אמרה, חמישה חומשי תורה. כל הספרים יהיו חזקים. גם בשביל אמא. אני אוהב אתכם. אתם עכשיו אחים שלי. ומה שאתם צריכים, אתם מתקשרים אליי. אני פה בשבילכם. וקיבלתי כדור ליד. And if there's anything else that we can make you happy with. This phone actually broke in the battle, but it's fine. Your phone broke? Yeah. It's iPhone 14 Pro. Come on, מגן מסך. No, but I'm... מה נשמע? אז באתי להביא לך מה שביקשת. יש פה אייפון חדש. איזה צבע רצית? אדום. וואו. שיהיה לך את הפלאפון הכי טוב. אדום, חדש, עם איירפודס. די. תודה רבה רבה. ועד לבדאות ראיתי שזאת נועה. אני עולה לתורה, ואני לא יודע את מי לברך אותה, או את הילדה. מה אנחנו יכולים לעזור? יש משהו? טיפול חדשני שהגיע מהמסדרות, שהוא עולה קונטרפות. קופסה כזאת קטנה, כולה 12 שקל. אני רוצה לקנות עוד שתיים כאלה עכשיו שיהיה. זה לא עולה 12, זה עולה 19, זה מטורף. לא משנה, יש לך את זה. זה לא משנה, אתה לא עולה. גם 90,000. לא, אבל... אני עכשיו עושה לו אהבה. אנחנו מאמינים בבורא עולם שהכל לטובה, ובעזרת השם יהיה לך ניסים ונפלאות. מה אנחנו יכולים לשמח אותך? משהו קטן בכל אופן? תגידי, שובל, מה אפשר לשמח אותו? הוא לא רוצה להגיד, את תגידי, מה אני יכול לשמח אותו? אבל זה יתאים לו. אוקיי, שעון של גלקסי, בסדר גמור. וואי, מצוין, פרפקט. אני מתקשר עכשיו ל... עכשיו מגיע שעון של גלקסי. אה, יש לנו אפל ווטש, אנחנו צריכים שעון של סמסונג. תבואו מהר, מהר לשערי צדק, כן. בסדר? זה המידה שלך, זה 46, זה בסדר? אוהבים אותך. יהיה חזק. יש לך אישה מדהימה וילדה מדהימה. איפה ראיתם אותי? אני לא מבין, אני לא מבין. אותי באים שגם. מה אני יכול לפנק אתכם? לא יודע, אני לא יודע מה שלך. רגע, מכיר את הלייקרס? כן, אוהד שלהם. אוהד שלהם? גם את זה קיבלת. אתה אומר כל יום פרק תהילים אחד. אתה אומר הקדוש ברוך הוא, תשמור על כל הפצועים שיבריאו. אה? אתה רוצה את זה? כן. אתה אוהב NBA? כן? לך תביא לו לברון ג'יימס מהאוטו של לברון ג'יימס ותראה איזה עמידה שלך, תסתכל ג'יימס קח את זה, קח את זה נשים את הכל לפני זה משיחה כתלת חמוד שים שים פה שלא יראו קח את זה משיחה תמשיך לעשות לאימא נחת כן, הוא עושה מאיפה את כדורגל? הוא שמח או לא? אז למה אמרת שאתה לא רוצה? באסת? חמוד התפללתי בבוקר, אמרתי לקדוש ברוך הוא אני היום הולך לחנות סלולר ורואה חייל ומפנק אותו. אני משלם. אתה חייל? בוא, אני משלם עליך. מה הוא צריך? אין בעיה. איזה פלאפון יש לו? תשדר לו את הפלאפון החדש, בבקשה. אתה שומר עלינו? מה אתה מעדיף? אייפון או... הוא אוהב גלקסי, תן לו גלקסי חדש. לא, אני רוצה לפנק אותך. תן לו S23 אולטרה. ותן לו גם מגן מסך ותן לו שעון שמתחבר ותן לו גם אופניות. מה שהוא רוצה? עסקה אושרה כמו בידוע רידה אבל בריסוסים אגן בזמן הזה אני הייתי בטוחה שאני מתה אולי שיהיה לך אייפון תודה רבה מתנה מן השמיים בת קיבלת כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא מה אני יכול לעשות לך שמח? נו? אייפון אייפון, יגאלת, איזה אתה רוצה? חדש? משהו קטן. וואו, איזה טוב. אפל וואץ' של אפל מארצות הברית. אז באנו לחזק אותך, להודות לך. אתה גיבור אמיתי. אתה הכל.
הכוח של האמת. ולא אני, ולא אף אחד אחר, אתה וכל הגיבורים שהיו שם, הכוח האמת. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. כך לא נעצר. תמיד על המפה אנחנו נשאר, וזה ידוע, חיים הם מתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך בעולם והוא שומר אותך. אנחנו מחבקים ואוהבים אותך. לפני 18 שנה היא התאלמנה, ולפני חודש היא איבדה את הבן שלה בטבח של השבת השחורה. ושאלנו אותה מה היא רוצה, היה לה רק בקשה אחת. שי אמר אי אפשר לעמוד בפני בקשה של אלמנה ואימא שקולה. אנחנו בעזרת השם ביום שני, אנחנו לא כותבים אותיות, אנחנו מכניסים ספר תורה. יום שני הקרוב, שמעת? אני לא יוצא מהחדר הזה בלי נדר, עד שאני קונה ספר, אני עכשיו קונה ספר תורה. כן, הרגע חושבת לשמורך, שמורך, להנצחת החייל, ספר תורה. הוא נתן לנו לצאת מהאבל בשמחה. אנחנו מרגישים שיונתן היום מתחתן ל-48 שעות, הם ידעים ספר תורה. ספר תורה זה לא מובן, זה נס מעל הטבע מה שקרה כאן. סיכום, אין לי מילים. ממש אני מודה לכל אחד באופן אישי. אני כותב בשם קדושת ספר תורה, בשם קדושת ספר תורה, לעילוי נשמת יונתן, לעילוי נשמת יונתן חי ולינדה ויעקב אזולאי, ולעילוי נשמת יעקב דליש. לי שתי עצמות ברגל ו... ומה נשבע לך גם עוד? המסך האחרי אותי. וואי וואי וואי, אייפון חדש. תודה רבה לך. דבריך, אדוני בשבילך, עיר אדוני פנה בניך. יש כאן ילד מיוחד, עם אבא מיוחד, שאנחנו קיבלנו את היום להקים לו חלום קטן. אייבד וילד חסון. זה כל מה שהילד ביקש, לא יכולנו לא להקשיב לו את החלום הזה. יחד ננצח! אייפד חדש קיבלת. זה שלך. מתנה. אתה אמרת שאתה תביא. הנה. הוא לא, הוא הלך להביא מי אוטו. אנחנו הגענו עכשיו לילד שהיה לו טראומות מכל הטילים, הוא גר בסדרות, הם הגיעו פה לירושלים. מה נשמע? כמה חסר לך? אחד. אבל הבאתי לך שתיים. שלט? זה מה שרצית? והבאתי לך, אתה יודע לשחק גם NBA? הבאתי לך שתי משחקי NBA כדורסל. אתה שמח? מה אתה חושב? ספר לי מה אתה מרגיש. הוא מתרגש. תודה שי היקר על השלטים ששמת לי חלום. איפה הוא? אני ראיתי אותו בטיק טוק, הוא נותן לילדים בבתי חולים. בוא, בוא, אתה נשמה טהורה, אתה מביא להם גיטרות. אם לא היית דתי הייתי מנשקת אותך. ואתה מביא להם פלאפונים. יוש, השם יברך. תודה רבה. זה לא מובן מאליו. תודה רבה, זה כבוד. מעריכים את מה שאתה עושה. גיטר? אולי אם הוא לא היה דתי? תביאה לו נשיקה במצח.